נמאס לי מהבנק שלי, רבק. 4 ימים ושום בן אדם לא חוזר אליי. עזבו בן אדם, חצי בן אדם. ילד, טוקי מדבר, שרקן. דביר? אתה במקום הנכון? זה הכיסא שלי. נכון, מאוד איתי. וזה גם הפוסט שלך. תראי כמה לייקים קיבלת. נו, חזרו אליך מהבנק שלך. הגזמת, עברו רק 6 ימים. אבל אמרתי להם שזה דחוף, אז בטח יום אחד הם יחזרו אליי, לא? בטח, בטח. ואתם? מי הבן אדם שלכם בבנק? יש לכם שם וטלפון של מישהו שמטפל בכם? במזרחי טפחות, לכל בן אדם יש בן אדם בבנק. אין לכם בן אדם. תרשמו מספר, 8860.